אני לא יודע אם זו אותה שאלה, על השיר במחירה אובססיבית, אבל זה כאילו בחוויה די אותו דבר. שזה משהו שנדבק כזה לתודעה. אתה טוען שיש מחשבות שנדבקות עליך? זה מה שאתה טוען בעצם, אתה כאילו משחק אותה, כאילו אין לך מחשבות, פתאום מחשבות נדבקות עליך? לא באמת, אני מנסה להבין אותך. שמה? אני לא יודע, אני שואל. זה מופיע לי בתודעה, אני לא יודע מה המקור של זה, זה לא משנה, זה בא מחוץ או שאני העליתי אותם ברום. זה משנה, זה חשוב מאוד, לדעת מי שלח, כי אם אתה הבאת את המחשבות, אז מה אתה שואל איך הם באו? לא, לא שאלתי איך הם באו. זה משנה. לא, אתה חושב שזה לא משנה אם אתה מדביק אותם לעצמך או לא? כן, זה לא משנה. אתה חושב שזה לא משנה אם אתה מדביק אותם לעצמך או לא? אז אתה מביא מחשבה, מדביק אותה לעצמך, בוא נגיד לצורך הדיון שזה לא אני מדביק, שזה בא מבחוץ. מי אמר שהוא מדביק את זה לעצמו? לא יודע, הוא אמר. בוא נגיד לצורך הדיון שזה לא אני עושה את זה. אוקיי, אתה אומר שיש מישהו שבא מדביק לך מחשבות לראש? כן. ו? ו... זהו, ואז זה חי בתוכי. המחשבות חיות בתוכך? כן. אוקיי. כמו טפילים כאלה? כן. אוקיי. זה מפריע לך שמחשבות חיות בתוכך? לפעמים כן, לפעמים לא. אבל זה לא שאלה. מה הבעיה? לא משנה אם אני רוצה או לא. פעם אני רוצה, פעם לא. אני שואל מה... למה יש מחשבות שנתקעות? למה יש מחשבות ש... מה יותר אלה שנתקעות אלה שחולפות? אבל באמת אני שואל מה הטבע של מחשבה אובססיבית? אתה שואל למה יש מחשבות שאתה חושב עליהן יותר? חושב עליהן שהן נחשבות בתוכי באופן אוטומטי. אולי כל המחשבות אתה חושב עליהן אותו זמן, ויש רק מחשבה שאומרת לך שיש מחשבות שאתה חושב יותר זמן. יכול להיות? מה? אולי על כל המחשבות אתה חושב את אותו כמות זמן, אבל יש לך מחשבה שאומרת לך שיש מחשבות שאתה חושב יותר זמן, ויש מחשבות שאתה חושב פחות זמן. אולי זה תחושה של הרבה זמן, ותחושה של... אולי בפועל זה בכלל בעבר לך, כמו כל מחשבה אחרת, אבל פשוט אתה חושב שזה יותר זמן. אוקיי, זה החלק של התשובות הלא הגיוניות, שזה סבבה. אבל השאלה אם יש איזה משהו יותר מתודולוגי שיש לך... למה יש בחיים דברים שמשתנים הרבה, דברים שמשתנים קצת? נגיד, זה שכדור הארץ עגול זה כמעט לא משתנה. המהירות שלו כמעט לא משתנה. מזג האוויר משתנה יותר. זה שהשם מזורחת, זה כמעט לא משתנה. הטמפרטורה שהיא זורחת, נגיד, הטמפרטורה של החום שהיא זורחת, זה כן משתנה. למה יש דברים שמשתנים יותר, יש דברים שמשתנים פחות? למה זה ככה באמת? תלך לדוגמה, נגיד, מהרגע שנולדת עד עכשיו, יש לך 5 אצבעות בכל יד. עכשיו, זה לא משתנה, אבל האצבעות עצמן משתנות. למה? למה יש דברים שמשתנים ויש דברים שלא משתנים? אפשר לומר שהכל כל הזמן משתנה, ורק יש דברים שהם חוזרים על עצמם. אפשר להגיד שמחשבות לא משתנות, יש מחשבות שחוזרות על עצמם. זה מה שאני אומר באמת. נו, אז מה השאלה? מה מאפיין את אלה שחוזרות על עצמם? אני שואל לך, מה מאפיין את זה שכדור הארץ עגול? למה זה לא משתנה? זאת לא השאלה, כי אם המחשבה הייתה שם קבוע ולא משתנה, כי מי כן משתנה בסוף. מה? אתה לא יודע, שאלת שאלה. אתה לא יודע מה שאלת? לא, אני לא יודע מה אתה שאלת. אני לא שאלתי, מה אתה שואל? אני לא שאלתי, זאת הייתה תשובה בכלל. אני שואל איך אפשר להפסיק. אתה רוצה... עכשיו עברנו לשאלה חדשה בכלל. עכשיו עברנו שאלה חדשה. כמו כזמן שאלה חדשה. איך אפשר להפסיק? מחשבה אובססיבית? אם בא לך לזרום לאיך אפשר להפסיק... בדיוק באותו שיטה של מה שקרה כרגע. אתה הייתה לך מחשבה אובססיבית של לשאול למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה, וכשלא מצאת תשובה, אז עברת לשאלה היותר חשובה. כשאין ספק, כשאין ספק? לא. הייתה לך מחשבה אובססיבית לשאול אובססיה, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה. אז התברר שבכלל יש לך שאלה אחרת. זה אינטרס. אוקיי. אבל אינטרס זה לא ספק, זה לא על אותו עיקרון. אינטרס זה לא ספק. למה לא? אבל זה אותו עיקרון. למה? אתה מעלה ספק במשהו. עיקרון של מה?
אתה מעלה ספק במשהו שיש לך אינטרס, אחרת לא היית מעלה בספק. אחרת לא היית חושב על זה בכלל. נכון. אז? סתם, לא סתם, רציתי להבין משהו. כן, מה אתה רוצה עכשיו? מה השאלה? קודם כל, לגבי המשפט הקודם, לשאול למה יש מחשבות שאני חושב יותר או פחות, זה כמו לשאול למה יש דברים שמשתנים ודברים שלא משתנים. אוקיי, הלאה. איך אפשר, והאם אפשר, להפסיק עכשיו מחשבה שאתה לא רוצה לחשוב עליה? יש מחשבה שאתה לא רוצה לחשוב אותה? כן, יש מחשבה שעושה לך רע. יש מחשבה שעושה לי רע? לא שעושה לי רע. חר, אוקיי, כן. יש מחשבה שעושה לך רע? כן. אוקיי. אתה לא רוצה לחשוב עליה יותר? לא. אוקיי. למה אתה לא רוצה לחשוב עליה? כי עושה לך רע. נכון. אז מה הבעיה בעצם? אז למה אתה לא רוצה לחשוב עליה? נגיד דוגמה חשיבה שלילית. נגיד אתה תקוע בחשיבה שלילית. אתה חושב על חשיבה שלילית? אתה חושב בחשיבה שלילית. אתה חושב בחשיבה שלילית. אתה רואה היפוכים לכיוון ה... שאתה שולל דברים כאילו. אתה שולל דברים? אתה נגיד רואה דבר רע, אתה שולל אותו. לא. זה חשיבה שלילית, אתה לא יודע. זה חשיבה חיובית. זה חשיבה חיובית. שאתה אומר שדברים כאילו מחויבים? לא, אם אתה אומר... מה זה חשיבה חיובית? שדברים מחויבים? מה? לא מבין אותך, תגיד מה אתה רוצה. אז אני נותן לך דוגמה, אני אומר. תן דוגמה, תן דוגמה. בקיצור, איך אפשר לך להפסיק לחשוב? למה לך להפסיק לחשוב עליו? אתה לא רוצה לחשוב? לא, לא, אני רוצה להמשיך לזרום עם ה... אז תזרום מזה, אז מה זה היה? שזה משהו במנגנון מכריח אותי לחשוב בכיוון של... יש מנגנון שמכריח אותך לחשוב משהו? כן. אתה חייב לחשוב ככה? כן, זה ככה. אוקיי, אז מה השאלה? אז מה השאלה, לא הבנתי. אין לי דרך לצאת מזה. לצאת ממה? מנגנון? לא יודע, נתתי לך מספיק אינפורמציה כדי... לא, תגיד מה אתה רוצה. עוד פעם, מה השאלה, מה השאלה, עוד פעם, מה התחלונה השאלה שלך, מה אתה רוצה? אתה יושב פה מלא שאלות. אני רוצה את היכולת. מה ייתן לך היכולת הזאת? מכירה. אתה רוצה לבחור? תבחר. מה הבעיה לבחור? לא יכול. יש מנגנון שמכריח אותי נגד רצוני. אוקיי, אז מה לעשות? אז השאלה שלי אם זה ככה או שיש תרצה. זה משנה באמת. משנה לשאלה הזאת. מה זה משנה? אבל זה קריטי, כאילו זה קריטי באמת לדעת, זה קריטי. זה קריטי כלפי מה שאני רוצה, כלפי... מה אתה רוצה? חוויה של בחירה. למה אתה רוצה חוויה של בחירה? כדי להרגיש טוב. זה מה שאתה רוצה? נגיד. אוקיי, אתה לא מרגיש טוב? נגיד שלא. אני אגיד שלא, אתה מרגיש טוב או לא מרגיש טוב, מה, סתם ניתן לך תשובות עם אין שאלה? סתם נמציא שאלה ניתן תשובה? אני מתאר סימפטום מסוים, שהוא לפעמים, הוא לא כרגע. שמה קורה לפעמים? שלפעמים נתפסת מחשבה ואיזה לוט. וזהו, וזה כמו לתקוע בחלום רע נגיד. תקוע בחלום רע? לא יודע, נו מה... הוא מכריח לחשוב את ה... אתה חייב לחשוב על משהו. כן. אז מה השאלה? האם אפשר להפסיק את זה? אתה רוצה להפסיק משהו שאתה חייב לעשות אותו. אני לא יודע אם אני חייב. אם אני חייב, אז זו התשובה. ואם אתה לא יכול להפסיק אותו, אבל מה אכפת לך אם אתה חייב או לא חייב? כי זה... לוקח לי את החופש בחירה, אז... לוקח לך את החופש בחירה? זה מה שמציג לך? לא משנה, זה לא... ואם אין פתרון, ואם אין פתרון? למה אני ארגיש רע בסוף? נו, מה זה משנה? תרגיש... כי אני מרגיש רע בגלל זה. ומה אתה מרגיש רע? מזה שהמציאות נגד רצוני. המציאות נגד רצונך? במקרה ההוא. יש מקרה שהמציאות נגד רצונך? כן. ומה אתה רוצה? תהיה כפי רצונך. אתה רוצה שהמציאות תהיה כרצונך. זה מה שאתה רוצה. לא, אני רוצה לענות על השאלה מההתחלה. לא רוצה לצלול פנימה.
לא רוצה לצלול פנימה, רוצה לענות על השאלה הראשונה. מה השאלה הראשונה? מה מאפיין את המחשבה הבסיסית? מאפיין אותה? כן. עוד פעם. שהיא חוזרת על עצמה חופה. האם אני זה שחושב אותה, או האם זה בא מבחוץ? אתה חושב אותה מבחוץ. אתה חושב אותה אבל מבחוץ. ומה זה אומר? אני חושב אותה מבחוץ. מה זה אומר? כאילו זה בשליטה שלו, לא בשליטה שלו. את מייצגת אותה עכשיו? עולה. יש פה הזדהות. אני סך הכל העליתי נושא, מה אני עומד לחקירה עכשיו? לא, אתה שאלת שאלה. אני מנסה להבין מה אתה שואל. אז מה השאלה בעצם? מה השאלה? אז מה אתה בעצם מנסה להגיד? בוא נפסיק שנייה את המשחק, שנייה. בוא נפסיק את המשחק, שנייה. לא. מה אתה מנסה? אתה מנסה להגיד כאילו ש... שאין דבר כזה במחשבה אובססיבית, שזה רק... זה מה שאני אמרתי? שאני תופס את זה. אני לא אמרתי כזה דבר. לא, אתה שואל אותי שאלות שקשורות להעדפות שלי כלפי... אבל למה אתה חושב שזה המסקנה שלי? אתה שואל אותי שאלות, אתה שואל אותי למה אני שואל וכאלה. זה שאני שואל שאלות זה אומר שזה המסקנה שלי? נניח, אני שואל אותך אם זאת המסקנה שלך. למה שזה תהיה המסקנה שלי? אני לא יודע, אני שואל. לא, זה לא המסקנה שלי. זה לא המסקנה שלי. עכשיו תן סיכום. טוב. מה שאני ציפיתי, סתם לא באמת ציפיתי כלום, אני בקטע של המשחק ציפיתי שהוא יגיד, אוקיי, יש לי מחשבה שעושה לי רע, איך אני נפטר ממנה? זה המחויב. כל השאר זה סיפורים ואגדות. אני רוצה שיהיה לי בחירה, אני לא רוצה שיהיה לי בחירה, אני רוצה לדעת אם זה בתוכי, אם זה מחוץ לי, מה מאפיין את האובססיבי, למה זה נדבק אליי, איך אני מחליף את זה, זה הכל. אני רוצה להרגיש טוב, אני כל מיני סיפורים ואגדות. יש מחשבה, עושה לי רע, איך אני נפטר ממנה. זה משנה אם היא עושה לי רע או לא, או לא עושה לי רע? אם היא לא עושה לך רע, מה אכפת לך? מה אתה מתפלסף איתי? לא, אבל סתם יש לי לצורך הדיון, איך אני נפטר ממחשבה, בלי לדבר אם היא עושה לי יותר או רע. לא יודע, אתה אומר סתם את זה, בוא נדון אם זה בכלל משנה. נגיד זה לא משנה, אבל עדיין נשאלת השאלה. האם אפשר להתפטר ממחשבה? אני חושב שגם אפשר וגם אי אפשר. לדעתי. מה זאת אומרת? גם אפשר וגם אי אפשר לדעתי. עכשיו, אם באמת השאלה לא הייתה משנה לך, גם התשובה הייתה מקובלת עליך. אם באמת לא היה אכפת, אם באמת אמרו, לא, אני סתם שואל כזה סתם. לא, בסדר, אז זה אפשר ואי אפשר, מה אכפת לך? זו התשובה, שאפשר ואי אפשר. המהות היא, זה שיש מחשבה שכשאתה חושב אותה, אתה חווה חיסרון ואתה לא רוצה את זה. זה כל הסיפור. גם אני רוצה להרגיש טוב, זה לא תכלית הכל. אם לא היית מרגיש רע, גם לא היית רוצה להרגיש טוב. ברגע שיש לך מחשבה שאתה לא רוצה אותה, תשאל את עצמך, האם אני בטוח שזה נכון, תעשה את זה מספיק חזק, כי לא תהיה שם, זה הכל. כל השאר זה סיפורים ואגדות. רק יש פה שאלה גם אחרת. גם אני חושב שיש פה עוד שאלה אחרת, תהיה רב. גם אני חושב שיש פה עוד שאלה okay. אחרת. מה השאלה שאתה חושב שיש פה? כאילו אני רואה מחשבה שמתרחשת בי כמו... מחשבה מתרחשת בך. שנייה. כמו כל דבר שהוא קורה נגיד, זה כמו לשאול למה משהו קורה, או איך אני יכול לשנות את המציאות, או איך אני יכול לשנות את המחשבה. אתה יכול לשנות את המציאות? לפעמים כן, לפעמים לא. אוקיי, שאלת איך אני יכול לשנות את המציאות, כי אתה אמור לדעת. זה כאילו אותה שאלה, כמו לשאול איך לשנות את המחשבה. רק זה קורה בתוכי, אז אני אומר, לא, זה כאילו אני המחשבה, זה כאילו... המחשבה בתוכך, חשבתי שהיא מחוץ לך. אתה חושב על משהו. מה זה בחוץ? זה לא בתוכך. לא, אבל זה אני חושב, אני כאילו מפעיל את זה. אז אתה בחוץ. המחשבה, יש אתה חושב על. אז זה בחוץ, זה לא בפנים.
אלא אם חושב ואני זה אותו דבר, זה כאילו... אז אולי גם המחשבה זה אותו דבר, אולי גם הדבר שאתה חושב עליו הוא אתה. זהו, אבל אם זה ככה, אז אני אמור... אמור להיות כאילו שאני אמור לשנות את זה כפי רצוני. למה? כי זה אני בכלל. אז מה? אז איך זה יכול שזה נכפה עליי, שזה משהו... אולי אתה קופה את זה על עצמך? אני יכול להפסיק לקפות את זה על עצמי. אז תפסיק. אם זה ככה, זה לא אומר שזה ככה. אז תפסיק, למה לא? אני לא יודע אם זה ככה. אז זה ככה. טוב, אני לא חווה שזה ככה. כי אתה לא רוצה לחשוב ולחוות שזה ככה. חווה. אז מה השאלה בסוף? כאילו אתה בחקירה, משכת אותי לסוג של איך... חקירה? נגיד, סוג של... יש לי מאמר איך לעבוד בחקירה, אתה יכול לקרוא אותו. אוקיי. שמה, אבל אתה כבר יושב, אז אתה יודע. בסדר. אוקיי. עם עינויים? הכל, הכל. מה שאתה רוצה. אני עדיין נושא להגיד מה דעתי מהות השאלה. מה מהות השאלה? כן. מה מהות השאלה באמת? כאילו, אתה לקחת אותי למקום של איך... כאילו, מה אכפת לי שזה קורה? מה אכפת לי שקורה? למה אני לא רוצה שזה יקרה? כאלה דברים, ואז אני יכול להוביל אותי למקום, נגיד, שאני... מי יכול להוביל אותך? החשיבה הזאת. החשיבה הזאת, אוקיי. זה יכול להוביל אותי למקום שאני לא אסבול מזה שזה קורה, נגיד. שלא תסבול. שלא יהיה לי רע מזה. למה שיהיה לך רע מזה? לא משנה. למה שיהיה לך רע מזה מנק התחילה? לא משנה. אוקיי, תמשיך. טוב לי, אבל ואז יש את הכיוון השני של אני שואל איך לשנות את המציאות כך שלא יגרע מזה. אז כאילו, אז מהות השאלה היא בהבדל בין לשנות את המציאות לבין לקבל אותה. אז מה השאלה בסוף? תנסח אותה במשפט אחד. כל ההתפלפלות וההתפלספות, ומה המהות של השאלה, ומה זה, מה השאלה בסוף? לא יודע, מנסה להבין פה, זה משהו כללי. אתה בכלל מנסה להבין את השאלה שלך באמצעותי. כן. לכן אני מנסה לשאול אותך מה השאלה, אולי תבין את השאלה. אתה רוצה להגיד לי שאתה שואל אותי שאלה ואתה לא מבין מה אתה שואל בעצם? זה בעצם מה שאתה מנסה לומר? אני מבין מה אני שואל. אז מה אתה שואל? תסביר. אני שואל... מה מאפיין את המחשבה האובססיבית? מה מאפיין אותה? זו השאלה הראשונה ששאלתי. שזה מביא לך תועלת. אני שואל שאלה פילוסופית. שזה מביא לך תועלת. זו התשובה, שזה מביא תועלת. מה התועלת? אוקיי, אוקיי, התשובה היא שזה מביא תועלת. מה התועלת? איזה תועלת זה מביא? צריך להבין, איזה תועלת? זה מה שאני עושה. אז כאילו שאלה, אפשר לשאול, איך להיפטר מהתועלת שהדבר הזה... יפה, הנה, אומרת לך את הפתרון. תשאל את עצמך איזה תועלת זה מביא לי ואיך אני נפטר מהתועלת הזאת. שאלה מצוינת, כי אני לא... איך עושים את זה באמת? אתה מסכים לזה? כן. מחויב שזה מביא לתועלת? מה אתה אומר? כן. טוב, אני אחשב על זה. על מה תחשוב? אבל איזה תועלת זה יכול להביא לי? איזה תועלת זה יביא לך? אה? איזה תועלת זה יביא לך? מה, אם אני אחשב על זה? אולי אני אמצא את התועלת, ואז אני אמצא את התועלת, זה כאילו דלק. לא, אבל אם יש לך תועלת, אז מה הבעיה? אם יש מוביל לך תועלת, אז מה הבעיה? אולי אני יכול להבין את המנגנון. אחרי שכבר תבין מה התועלת, תרצה להבין את המנגנון? לא. להבין את התועלת, זה להבין את המנגנון. שנייה, ואז תבין את המנגנון ומה יקרה? ואז, או שאני אראה... לפחות אני לא אחווה שזה נכפה עליי, אני אראה שאני בוחר, שזה לא... ומי מחליט שלך שתרצה את התועלת? זה כמו סיפור אחד. והבנת את מה אתה אומר, מה הסיפור, מה הולך שם, אה? זה מה שאתה רוצה לשם? כן. מי מחליט לי שאני רוצה את התועלת? כן.
כן, אמרת שזה לא נכפה לך כי אתה רוצה את התועלת, אבל למה אתה רוצה את התועלת? יש לי את הסיבות שלי, נגיד. אוקיי, יש לך את הסיבות שלך. אבל אז אני נמצא ברוצה, מה זה משנה? אז אני כבר נמצא ברוצה. אם יש לך את הסיבות שלך, אז אולי יש לך גם את הסיבות שלך, למה אתה חושב את המחשבה האובססיבית? סבבה, אז כרגע אני לא רואה את הסיבות, כרגע זה נראה כאילו זה נגד רצוני. אתה רוצה להגיד לי שיש לך מחשבות נגד רצונך? כן. יש דבר כזה? זאת אומרת, יכול להיות שזה לא, זה כאילו הוא בוחר את זה. אתה יודע, שאתה חושב משהו, שאתה בוחר לחשוב משהו שהוא עושה לך, אה? לא בוחר לחשוב את זה. כן, מה זה מזוכיסט? אתה מזוכיסט? אני לא בוחר לחשוב את זה. לא, אני שואלת, כאילו... אז אם אתה לא בוחר לחשוב את זה, אתה בוחר להיפגע מזה. הנה, אז אתה בוחר להיפגע מזה. אני לא. אתה לא בוחר להיפגע מזה. אתה נפגע מזה? אתה נפגע מזה? כן. ואתה חייב להיפגע מזה? כן. איך זה קורה כאילו? אתה חייב לחוש את הפגיעה? אם אני לא בוחר את מה שאני חושב... ו... את מה שאתה מרגיש, אתה בוחר? לא, זה גם... את מה שאתה רוצה? מה? את מה שאתה רוצה? גם. אז מה אתה כן בוחר? כלום. אז זאת אומרת, אז איך אתה בעצם מתאר את המצב, שיש אותך, שזה משהו, איכשהו כאילו מופיע, רגשות... שהוא קורבן של המחשבות, רצונות, מציאות... משהו בסגנון. ואיפה אתה בכל הסיפור? סתם, אני לא יודע. אז אתה סתם מסתלבט בשיחה הזאת? זה מה שאתה בעצם אומר? 30 שניות איך אתה נגיד. לא, אני לא סתם מסתלבט, אבל אני פשוט לא יודע מה הגבול. אתה לא יודע מה הגבול אם אתה מסתלבט, לא כאילו? מה קרה? מה, שאלת לך שאלה נוקבת, אתה בורח? אני לא יודע מה הגבול בין איפה אני בוחר, איפה אני לא בוחר, איפה הרצון, איפה זה, איפה המציאות. אז אתה לא יודע מה הגבול. אני לא יודע מה הגבול. חשבתי שאתה יודע. תהיה. אז מה בסוף? מה המסקנה? אין מסקנה. אין מסקנה? כרגע לא. מסקנה נקבלת טוב. זה מסקנה. טוב, מה אתה אומר? לגבי מה? השיחה הזאת. זה פשוט כמו זה, מה שאני רואה, כל דבר שאתה חושב שיש לך בעיה, תסתכל עליה. איך ממך קבעת שזה בעיה, איך קבעת שאתה סובל, מי אמר שאתה סובל. בסוף אתה כאילו ממוסס את הכל. אתה פשוט, השיטה זה למוסס. אני רציתי לקחת את השיחה הזאת לאיך לשנות את המציאות, לא איך לשנות את זה שאני לא רוצה אותה, כן רוצה אותה. איך לשנות את המציאות? כן, את המציאות שבה אני חושב. אתה נרשם לקורס, באיזה תחום שאתה רוצה? זה הקורס, לא? לא, אבל מה אתה רוצה לשנות את המציאות? באיזה נושא? אני רוצה לשנות את המחשבה האובססיבית. זה לשנות את עצמך, לשנות את המחשבה זה לשנות את עצמך. מבחינתי זה לשנות משהו. זה לא... אתה אומר, אני לא רוצה לשנות עצמי, אני רוצה לשנות את המציאות, זה מה שאתה אומר. כן. אם אנחנו... ולשנות את המחשבה הזה, לשנות את עצמך או את המציאות? לא, את המציאות. אז אוקיי. אז אוקיי, אז מה עושים כשרוצים לשנות את המציאות? מה עושים? מה שואלים? למה זה ככה? אז זה מה שאלתי, מה נותן לזה את הדלק? לא, אתה נותן לזה את הדלק. כשאתה לא שואל למה זה ככה. Okay. אתה שואל, אתה נותן לזה את הדלק כשאתה לא שואל למה זה ככה. אבל זה השאלה, למה זה ככה? למה המחשבה? אתה לא הבנת. כשיש לך מחשבה אובססיבית ואתה לא רוצה אותה, תשאל את עצמך למה אני חושב אותה בכלל. מה שהיא אמרה לך קודם. אז זה השאלה. זה כאילו מה שאני לא, שואל. לא, זה השאלה שאתה לא שואל, אתה שואל אותי. השאלה אם הוא יבין את התועלת של השאלה, אתה עדיין... אל תשאל שאלה באופן כללי, כשיש לך מחשבה ספציפית או אובססיבית, תשאל את עצמך, למה אני חושב את המחשבה הזאת? לדוגמה, נגיד שיש לך איזה מחשבה פחד ממשהו, וזה רודף אותך פחד, למה אני מפחד מזה? לא למה יש לי מחשבות אובססיביות באופן כללי. למה אני מפחד בפחד הזה? אני חייב לפחד ממנו, אני לא יכול לפחד ממנו. אתה בעצם אומר שאני רוצה לחשוב את זה באותו... נקודה. אבל אני לא בטוח שזה נכון. אולי הוא רוצה, אולי הוא חושב את זה כי הוא רוצה לדוגמת, לסתור את זה. רגע, לא, ואתה רוצה להיות בטוח שמה שאני אומר זה נכון? רגע. לדוגמת שבן אדם שר שיר בראש, הוא רוצה לשיר את השיר הזה באותו זמן, בתוך הראש שלו?
אבל מי שר שיר בראש? אתה שמעת פעם מישהו שר שיר בראש? אני שר שיר בראש, לא? אז מה השאלה? אז אם אתה שר שיר בראש, מה השאלה? שמעת פעם על OCD, תגיד? יש לך OCD, כל הזמן שהוא מדבר, את נכנסת, מתערבת. נכון? אני מודה? זה חלק? אז אם ככה, יש לא OCD. יש לך אב OCD. OCD, DD. אני מתפרץ כל הזמן. טוב, עוד פעם, עוד פעם. מה השאלה? מה השאלה? אוקיי, בוא אני אתן דוגמה אחרת לגמרי, אותו דבר. כן. בן אדם מחפש... טוב, אם זה אחר לגמרי, למה זה אותו דבר? לא הבנת אותך. אמרת, אני אתן דוגמה אחרת לגמרי, זה אותו דבר. כל אותו דבר. יש תופעה במוח שבן אדם מתעסק הרבה זמן באיזה משהו, הוא מתחיל... התודעה שלו עסוקה בזה. פשוט היא מתעסקת בזה כל הזמן. ברור, אם אתה מתעסק משהו, אתה עסוק בו, זה ברור. זה הגיוני. אבל זה תופס איזו אנרציה מסוימת. מכנית, זה לא שאני מפעיל את זה בכל רגע. למשל, בן אדם שמחפש דירות. מחפש דירות המון המון המון. אתה יודע, פשוט הוא מתחיל לראות בסרטים את הדירות מאחורה, והוא מתחיל, זה פתאום מתחיל להיות... עד שהוא מוצא דירה, ואז הוא מפסיק לחפש דירות. אני חושב שלא, הרבה זמן לוקח לו זמן להשתחרר מזה, הוא עדיין מתחיל לראות דירות. לאט לאט מתחיל... בלי שהוא מצא דירה? יש איזו תנועה, יש איזו אנרגיה. בלי שהוא מצא דירה מפסיק? לא. אז מה הקשר? לא, רגע, שנייה. מה הקשר? הוא יכול דווקא, דוגמה יותר טובה זה עם המוזיקה. איזה תועלת טובה? דוגמה יותר טובה מזה? כן? כי מה התועלת בלשמוע מוזיקה כל הזמן? לשמוע איזה שיר. אם אין תועלת, אל תשמעי את המוזיקה. אם תשמעי את זה. בין, את שומעת מוזיקה ואת שואלת איזה תועלת יש בלשמוע מוזיקה? בצורה שהיא אובססיבית והיא מפריעה. לא, בראש, בראש. בראש, ברור, מדברת על הראש. אחרי שאתה שומע את זה כמה פעמים. בראש, לא... יוצאים ממועדון, כאילו כל המוזיקה, אתה שומע את הבומים עדיין בראש כל הלילה. כאילו... וזה לא טוב לך? לא, זה לא עניין. מה אכפת לך? אבל כן, זה ברור שזה לא טוב. אני שמעתי פעם מישהו שאומר, לא יודע, כל זה מאוד במחשבות. אבל... מחשבות פוטים בעצם באות, אבל מחשבות. זה אובססיביות המחשבות האלה? מה גורם למחשבה להפוך להיות אובססיבית? מה גורם לך לשאול את השאלה הזאת? סתם, נסיים. את אובססיבית לשאלות. כן. סתם, זה לא משנה, זה לא משנה. אני מסביר עוד פעם. יש מציאות. יש מחשבות באות, הולכות, חוזרות, מופיעות, נשארות, נדבקות, באות וזאת. לא משנה, איך צבב את זה. אוקיי? מה אכפת לך בסיפור? תהנה מהסרט. בסדר. תהנה מהסרט. יש משהו שמפריע לך. תשאל מי אמר שזה נכון. מספיק חזק, זה לא יהיה שם. כל השאר, תן לזה לזרום. מה אכפת לך? היא באה, נשארה, הלכה, חזרה. מפריעה לך? זה הכל. תשאל מה את עושה פה, והיא תלך. זהו. אני לא מפריע לך. מה אתה אומר על זה? שזה הגדרה שהם מלבישים למחשבה? רגע, מה אמרת? לא משוכנע לגבי זה. גם אני לא. ברור שאתה לא משוכנע לגבי זה. אם אני אשאל למה... מה אני עושה פה, היא תלך. ניסית את זה פעם? כן. אתה ניסית את זה. יש דברים פשוט. תראה, איך אני יודע שזה נכון מה שאני אמר? כי זה כתוב פה בספר. מאיפה אני אביא לך את זה? זה לא אומר שזה נכון. בעיניך, בעיניך, אתה, אין לך אמון החכמים. רבי נחמן אמר, בן אדם סובל נגעים וחולאים רבים בגלל שאין לה אמונת חכמים, בגלל פגם אמונת חכמים. אני יש לי אמונת חכמים. בספר הזה כתוב שאם אתה תשאל את העבדים מי שלח אתכם לפה, ייפטר הבעיה. זה מה שכתוב. זה מה שכתוב, זה מה שכתוב. אני לא יודע, אני לא חפים מה שכתוב. ואתה מטיל ספק בעצות החכם, אז אתה סובל. בגלל פגם האמונה, אמונת חכמים. לא לעשות. אז הכל מתחיל ונגמר באמונה? אמונת חכמים. חכמים. כי את כבר מאמינה לעצמך. זאת הבעיה. אני יש לי אמונה פשוטה, אני אומר לך, כתוב בספר על הסיפור, שאם הם שאלו מאיפה זה מגיע המחשבות, אז המחשבות כאילו נפטרה הבעיה, זה היה הדרך לפתרון. הוא אמר להם, תחפשו את העבדים, כל עבד שמגיע, שאלו אותו, מי שלח אותך לפה, מאיפה באת? איפה, זה השיטה. ואם לך תשובה מאיפה הוא בא? איך אתה שואל אותו, הוא הולך. תמצא אותו עד שהוא ייתן לך את התשובה. אל תשחרר אותו עד שהוא ייתן לך את התשובה. אתה תופס אותו, אתה אומר לו, אתה לא אוכל עד שאתה נתן לי את התשובה. זה ההפך גם, הוא לא ישחרר אותו עד שהוא נתן לי את התשובה. אין בעיה, אתה שם מזיק לך ולא, אנחנו לא מזיקים פה, דוגמה, כשאמרו, בואו נכירו אותו, יש לי מחשבה אובססיבית
להצליח בלהיות עשיר. סתם. כפייתית או לא? כפייתית או לא? נגיד, מחשבה. כפייתית או לא? אין לי מחשבה כפייתית. שאני מגדיר אותם בתור כפייתית. אז מה אכפת לך? לא, אני רוצה להבין. אם זה לא כפייתי, אז מה אכפת לך?